בעצם מפסת תעשייתית שפיתחנו, שמיועדת להחליף משחטה. לשאלתך לפני כן, פה אנחנו טוענים את המדפסת הזו בתאי גזע, שאנחנו יודעים למעל לשריר ולשומן, והיא יודעת להדפיס טונות ביום. טונות? טונות של בשר מטורבת ביום. זה רק לשם ההמחשה, אתה תוכל לבחור את הסטייק שלך, והמדפסת תתחיל לשחרר סטייקים בקצב תעשייתי. סיריליון, אני לא יודע אם אתה אוהב יותר שומן או פחות שומן. כך באמצע. באמצע. View order, slide to print. ופה בעצם המדפסת מתחילה לייצר סטייקים. סטייקים. הייחודיות פה היא שתאי הגזע נשארים חיים אחרי שהם מודפסים. סטייק יהיה מוכן בסביב הדקה. דקה? דקה. השלב פה הוא שווה ערך לשלב שבו הפרה נולדת בעצם. הפרה לוקח שנתיים עד שהיא נשחטת, היא מזהמת את העולם בתהליך. פה זה תהליך שהוא הרבה יותר קצר. בלי שטח, בלי מים ובלי תואר. בלי שטח, בלי מים, בלי חתימה פחמנית. בלי פלטות. בלי פלטות ובלי כלום. איפה הסטייק? הסטייק עכשיו מודפס, ועכשיו אנחנו נעבור ל... זה המקדונלד של העתיד. כן, כן, זה המקדונלד, זו הקצבייה והמשחטה של העתיד. פאסט פוד. וההפתעה פה בעצם, אנחנו משיקים היום גם את המדפסת הזו, שהיא סמי תעשייתית. ובואו נעבור למדפסת השנייה, שזה השקה העולמית שלנו, שמדפיסה דג. פה, זו מדפסת שמדפיסה מוצר שהוא מוכן לטיגון, מה שנקרא Ready to Cook. מכיל תאים אמיתיים. אנחנו מדפיסים בו בעצם פילה לוקוס. אין עוד חברה שיודעת לעשות דבר כזה. מכיל תאים אמיתיים, כשלוש דקות להדפסה. לוקוס עם טקסטורה מורכבת. עכשיו אני אסגור את ה... אני אראה לכם כבר את זה מוכן. תן לה להדפיס. ככה זה נראה. ואנחנו נתאם את זה עוד רגע. פילה לוקוס מטורבת שהודפס. מבלי בעצם להשתמש בדג עצמו. זה מוכן לעכשיו. פעם ראשונה בעולם שדבר כזה קורה. אני אומר ככה, שמה. טוב, אפשר להמשיך, זה טעים. בסדר.